טוב, חבל לנו על הזמן. אנחנו רואים פה את המתאמן של השנה. איך עובד המכשיר הזה? כמובן שהוא קצת דפר, אין מה לעשות, זה בגלל משקולות. מיד נחזור אליו. תסביר לנו איך מפעילים את זה. כן, המאזינים, פה אתם רואים את... כן, אתם רואים פה את אלי אחרי 725 קילומטרים, אבל עדיין מחייך, הכל קטן עליו. כן, זאת התוכנית שלה. איזה כושר, איזה מקצועיות. 3. הכל בזכות האימונים במוטורולה. אלי, יש לך משהו לספר למצלמה? יש פה איזה איזה רמה? כן. ספר לנו. יש פה איזה כמה... רמה 3. אנחנו נתמקד כרגע בתוכנה המצוינת. חבל על הזמן. כן אלי, מה אתה רוצה לספר לנו? עכשיו, תשמע... קל לך מדי. אתה במקסימום מזיז את הרגליים, אין הרבה מספר. לא טוב, אני מעניין. אוקיי. שימו לב למשקפי שמש כדי שלא יסתמרר. פשוט כשהוא עובר את מהירות האור אז שהוא לא יקבל את הפלאש הזה לעיניים. חבל הזמן. מבינה? אוקיי. אוקיי. בחדר כושר עם המשקפי שמש. כאן אנחנו רואים את החימום של גונן ישראלי. מר עולם לשנה הבאה. אני מבקש, אופיר, אני מבקש. נשאיר את הדופק אופיר, גבוה. אפשר מיקוד קטן. ויש פה פריצה לכיוון אלי. אפשר מיקוד לסמל. או לאיזה חולצה. אני גאה בהיותי מחזיק כאלה סמלים, ואני שייך, אני מרגיש ממש שייך אתה מרגיש שייך לצוות? אוקיי, זאת הייתה פריצה לאלי ונחזור לגונן, שהוא לא עשה בינתיים הרבה. שלום, אנחנו בתוכניתנו. איי, כואב לי, אח. אמא, מרביצים לי. דווקא על המכשיר שלי אתה חייב להסתכל? זה שלך? אני קניתי את זה. הבאת אותו מה? נו גונן, אני מצלם אותך בשיר. מתאמנים שיהיה ילדים, כמו משהו רבים. דגזמו על קיד. ומי הגיע? עולה. נבחרת פרס הגיעה, חבל על הזמן. זה הכל ממני. לא הבנתי, מההתחלה. מה צריך לעשות? בוא יותר קרוב, אני אסביר. אני בא, הנה. תשכיבות צמיחה, תמשיך את הקרוב. הנה אני קרוב, מה רצית להגיד לי? אני רוצה בשכיבות הזה, איך עושים שם... זה פוגע לך בטוסיק, זה מאוד מסוגל. גונן אתה נהנה? רק שזה פוגע לי בטוסיק. אוי, יפה. ומה הספר אומרת, יודעת? זהו? מה קרה? איך היה יוספה? וואי, צלם. אוקיי. שימו לב, חבל על הזמן. שימו לב, יש לנו פה בוגר אקדמיה ימית. כן. איזה ביצועים. רבין, אתה מנצח את המחשב? וואי, איך אתה מנצח? רבין, יורים עליך. ימינה. Use your legs כתוב לך. כן. Keep your back straight. כן, המפקד. ותגיד משהו משעשע בלב. שלום, זה גונן בחדר עבודתו. בואו נראה מה הוא עושה בדיוק. אופיר, אתה עייף? למה הכי טוב? טוב, עכשיו תשמע על בטן? רני, מה יש לך להגיד לאומה?
בוא תצלם, אנחנו עושים לגונן סירה. ויקטור. בוא תצלם, אנחנו עושים לגונן סירה. צ'אנגי. ויקטור, אנחנו עושים לגונן סירה. אבל גונן חותם. בוא'נה, אתה עוד מעט תראה השם יוצא. תראה השם יוצא מהמכונה הזאת. פשוט לא נמצא משהו. איזה ספורט, איזה ספורטאי. ויקטור, אמרתי שתגיד משהו משעשע. אין זה משעשע. רבין וסיגל, מה מביא אתכם לחדר כושר? גונן! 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 אתה אשם בזה! טוב, צ'אנגי, אני מתייאש. בסדר, לא אכפת לך לספור את הספורט שלי. בוא נלך לסאונה. אפשר להשיג בקלב מטמן. יאללה, כדורגל זה טוב. חיים. גילינו עכשיו איפה אפשר להשיג בקלאב מים, מינרלים חינם. ומרתקים ולחוץ על רבין פרייר מי שקונה מים מינרלים. למה? באים למלות פה בבקבוק? את מצלמת את עצמך? ליל לך מראה? ככה זה לא, אני מצלמת אתכם. במצלמה הזאת את מצלמת את עצמך דרך המראה. הרי כל העיקרון של המצלמה הזאת שאת יכולה לצלם את עצמך בלי המראה. אוי, תספר לנו על זה. נפלאות המצלמה. נפלאות הסוני. סוני רגע, יש פה חדר סאונה, לא? אפשר להצמיד אותו חדר ולראות סוני? מה המשקל של זה? חדר סוני? עכשיו כולם נכנסים לחדר האוכל המפורסם של הכלל. בוקר טוב, בוקר טוב, על הבוקר. בוא נראה מה יש כאן. למה את לא יושבת איתם? כי אני לא יודעת מי הם. אז בואי, תביאי את הדברים. איזה מאכלים, שרצים למיניהם. לכל החבר'ה המוטורוליינים שלנו. תצלם, עושים פה חיים. הנה, כל מי שתמיד מלכלך על אמנון, תראו, זה מה שהוא אוכל, גבינה לבנה. זה הכל. האופי ישראלי, מצלמים אוכל. מצלמים אנשים אוכלים. פה. סוף סוף אוכלים במקום הזה, אז... כן, נכון, הרעיבו אתכם עד עכשיו, נכון? הנה הצועדים האמיצים שלנו. הם יודעים שהולך לקשה, ומנצלים כל רגע לנוח. שימו לב לרוח הספורטיבית אשר שרויה. אל תסתיר לי את הנוח. אתה מצלם את הרגליים? מצלם את השרירים, הסורגים, הרוטטים, מצפים להתחלת הפעולה. צלם את זה. גם יוספה עם רוח דוד. יוספה מתרגשת, היא לא עשתה את הצעדות בצבא. אז יצאנו מהקלאב מד, ראינו את הים, והנה אנחנו צועדים. קבוצה של כל מיני מסכנים שלא השכילו להישאר במיטה החמה ויצאו לרוח הזאת שאתם שומעים, עם מכנסיים קצרות, חולצה קצרה והרבה חרטה.
לשמאלנו נוף הערים המדברי האילתי. לצד ימין מלונות הפאר של כל אצולת העולם השמנה. ומלפנינו רוח והרבה הרבה דרך ומוניות. כלום. פתאום, הללויה. פתאום באמצע החיים, לא, אני אעשה את זה ככה שזה ייראה כאילו אנחנו רחוקים מכל דבר. דע לך שכל הדרך לאילת נראית ככה. אתה רוצה, אתה יכול לחזור ברגל. פתאום נכנסנו למדבר, השארנו את הסיביליזציה הרחק מאחורינו, וכמו שאתם רואים, אין כאן שום... אוי, שיט, נכנס לי העמוד חשמל בתמונה. כמו שאתם רואים, אין כאן שום דבר שיכול להזכיר לנו שאנחנו חיים במאה ה-20. חוץ מהמצלמה. מתחכמים, אה? וכבר התפלגנו לשתי קבוצות, החזקים והחלשים. את רוצה לחסוך את הנעליים? זה לפני ארוחת בוקר ואחרי ארוחת בוקר. את רוצה? ועל ראש העולם עומד יניב לבד. הופ, יש לידו קבוצת מטיילים. אנחנו מתחילים לפתוח פערים רציניים על המובילים. אלה כולם בוגרי קורס קצינים. אוכלים שביל כזה לארוחת בוקר, לפני שהם מתחילים עוד שביל כזה בין ארוחת הבוקר לארוחת הצהריים. איפה אני? ורטיגו, ורטיגו! זה רוח. צלם את הרוח. איפה? לא רואה. מה זה? אוי! או, איזה יופי. אוי! אני יוצא גם. יש טיול גמלים. תעשי להם ככה, אולי הם יבואו לפה. 4 גמלים ושני עבדים. יש שם חמור גם. לא, לא, זה שיירת בדואים אותנטית. החברים שלך מתאמצים ואתה עושה דרך קיצור, איזה מין חייל אתה? אותו דבר בכל מקום, בוא כבר. לא, הם עכשיו כנגד השם. תמשיכו, תמשיכו, נו, אני אסגור עליכם. שיירה עושה אילתה. איפה הכפתור של הפייד? הנה הוא. מתעסק במצלמות וכל מיני דברים כאלה, אמר לי שזה עולה איזה 5,000-6,000 שקל. קובה. אבל מי קונה בארץ? בדיוק. קונה? כן. את רוצה לצלם? לא, זה מסוכן מה שאתה עושה. למה? אני לא מסתכל בכלל. בדיוק, בגלל זה מסוכן. אתה מסתכל בכך שהתמונה לא תצא טוב. את יודעת מה? את צודקת, אם אני אפול המצלמה עלולה להיפגע. והנה קלאב בנופש. Oh, so that's today. Yeah, today. I think today because
They paint the dance floor. It wasn't like that. It wasn't clean like that. There was 1 week, and now the stage is bigger because it was a small stage, and they put light on the stick. Okay, a lot of light. And I think perhaps this is. חוות יענים, ותאמינו לי קשה להחזיק את המצלמה המרוכזת עכשיו הגענו למבוי סתום. מה קורה כשלהקה של מטיילים ברגל עולה על שביל מאוד מאוד צר, אפשר להגיד חד סטרי, ונפגשת בקבוצה של מטיילים על גמלים. תכף נראה. המוביל הוא באמת בדואי. כולם בדואים. הם מחופשים, אתה חושב? אני מתאר לעצמי שהמוביל הוא באמת בדואי, אבל... לפי הג'ינס מהסווט שם, צדיק. כן, ניתה אותי השפם, נכון. ספינת המדבר. היי. היי. ביי. טוב, עכשיו אנחנו ביום האחרון, בלילה האחרון שלנו כאן בקלאבמן. הם ארגנו איזושהי מסיבת חוף. נכון. אז זו מסיבת חוף, אנחנו בערך 500 מטר מהחוף. אפשר לקרוא לזה מסיבת חוף. אז יש להם כאן כל מיני מדורות. וליד המסעדה הכשרה, חוות ריקודים. לא, הוא בטח לא כאן. לפי מה שאני רואה כאן הוא בטח לא כאן. ואולי הוא הולך לאורך החוף לחפש עוד מסיבה. את החוף של ההאוס. אני לא יודע, רוצה ללכת לראות? בעיה. ניסיתי, הוא לא מסכים. למה? הוא אוכל עם הטאפ
יאללה, בואי נקרא להם. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to give. Taking is too easy, but that's the way it is. If you wanna be my lover, you gotta make it last forever. Everybody down the one is all around. Everybody down the one is all around. Everybody down the one is all around. Everybody down the one is like If you wanna be my lover. Bon applaudissement, madame, monsieur les gars, bravo les filles. Bon, maintenant, everybody please. Like this. 1, 2, 3, 1, 2, 3. אל תדאגו, לא רואים אתכם, לא רואים כלום. תגיד, אתה לא פוחד לעמוד כאן, לחטוף איזה מכה ככה בראש פתאום, מאיזה כיוון, מאיזה צד? מה זה היה? מה זה היה? ניקולס לא מתבייש. זהו, ואין ברירה. חייבים לארוז ולנסוע. כי הקלאבמן מגרש אותנו בבושת פנים ב-10 בבוקר. ביי. מה את אוכלת? את לא רעבה? כן, גם אין הרבה דברים לאכול. מה תעשי? המרכיבים בסלט המיוחד שלנו יהיו גזר, גונן, לא שומעים. גונן, אתה רעב? יהיו בו תאנים. אני לא, מה פתאום? בגלל ששחיתי 20 בריכות הבא? גונן, לשחות באמבטיה זה לא נחשב. נכון? כן. רואה, בגלל זה.